שמספרים עלינו צ'יזבטים, לא אכפת להם מאף אחד. יש מישהו בעולם שאכפת לו מהחיילים ובוכה עליהם כמו תלמידי חכמים ירא שמיים שמתפללים בשבילה? תגידו לי אתם, יש בעולם דברים כאלה? דברים עלינו את כל השטויות של העולם, אומרים שאנחנו לא עושים כלום. רבותיי, מישהו שמע על ארגון ידידים? אתם יודעים כמה מתנדבים יש להם? כמה? 26 אלף מתנדבים. אתם יודעים מה זה? אתה נתקע עם פנצ'ר, הוא בא מתקן לך בלי כסף. איך שאתה נתקע בגשם, איפה שאתה לא תהיה, הוא בא. חרדים, דתיים, רוצים לשלם להם כסף, בשום פנים ואופן לא לוקח. ארגון הצלה. עזר מציון. זקה. רבותיי, למה לא מספרים עליהם? למה? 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 למה רק כל היום הזה שחור? אנשים עם פירות, אנשים עם שטריימל, אנשים... אני בשכונה שלי. מתי זה היה הסיפור עם, עם, עם רמדיה? כמה שנים זה? כמה? 15 שנה? משהו כזה? רבותיי, באמצע הלילה, ליל שבת. אברכים, עם זקן, עם שטריימל, עם כובע, עם רכב, נוסעים בשכונה עם מגפון. 12 בלילה. כולם מוזרים, לא להשתמש ברמדיה, ברורת הרבנים. רבותיי, אברכים עם אופנועים, אברכים עם אופניים, עם אופניים, אז לא החשמליות. אברכים עם אופנועים, אברכים עם מכוניות. כולם, רבותיי, מסתובבים להציל. שבת! זה הקידוש השם. וחי בהם ולא שימות בהם. דווקא זה עם הכיפה הגדולה. הוא יראה לך ששבת נדחית מפני פיקוח נפש. אז אתם באים בבל עלינו את המוח. מה אתם קשקשים לנו בשכל? אתם יודעים כמה אנחנו מנסים לעשות? רבותיי, כמה כסף אני מחלק בחגים? שיבוא אחד גבר, יגיד לי, בגלל שאני באתי בלי כיפה, לא עזרתי לו. גבר אחד שיבוא. אחד יבוא גבר שיגיד לי. אתם יודעים, בפסח כמה אנשים בלי כיפה, בלי כלום, באים? אין דבר. אני מתבייש לדבר על זה, להגיד בלי כיפה. אבל זה זיהודי. קח כסף! תודה רבה, רב, בואי נה, אין כמוכם. אין כמוני, מה אני עושה? זה אנשים שאני הולך לשיעורים, עושה נתן 500, אשרם ואשר חלקה. אנחנו כואבים את כאב העם. אז באים מדברים עלינו, הדתיים, העלוקות האלה, הם יגידו לכם מה לעשות? מה אתם זורים חורבן? מי עושה יותר רע ממכם בעולם?